הרעיון, איך אומרים, הוא סוג של זרע שנופל על קרקע פוריה ובשלה. אתם מכאן תקומו כשתצאו להפסקה ותגידו, כן, אנחנו רוצים, אנחנו עכשיו הולכים ונרשמים לדבר הזה. אם הרעיון הזה הוא רעיון לא מוצלח או לא פרקטי, אז בזבזנו כמה דקות מהחיים לשמוע עוד אפשרות שנגנזה. אז זה בעצם יהיה מה שנקרא מבחן התוצאה. אוקיי? אנחנו מתחילים למעשה משאלה שכל אחד יכול לשאול את עצמו. כל אחד בגלל שהוא כבר מטפל בשטח איקס זמן, יודע עם איזה סוגי מטופלים הוא אוהב לעבוד. וכל אחד מאיתנו יש את הרגע הזה של המפגש עם המטופל שמגיע בפעם הראשונה. שרון, סגרו את הטלת בבקשה. יש את המפגש הזה עם המטופל, הפגישה הראשונה, שבה... אני עוד לא קולטת שלא הייתי בספה אתמול. אני תפקדתי בספה לטובה. מיקרופון נשאר פשוט. יצאתי במיקרופון. שמעת על הספה. גדול. זה פתרון השיתופיות של מועדון המטפלים. שותפים לך, הייתי בקיצור, כולנו מכירים את הכיף הזה שפתאום אתה מזהה שיושבת מולך מטופלת חדשה וכיפה אחת שאומר, וואלה, עם סוג אנשים כזה אני אוהב לעבוד, עם המחלה הזאת מעניין אותי לעזור, אוקיי? אז עם מה אנחנו אוהבים לעבוד? איזה סוג של אוכלוסייה אני רוצה לעבוד? אוהבת לעבוד עם ילדים, אני אוהבת לעבוד עם נשים, אני אוהבת לעבוד עם אנשים קשישים. מי זו האוכלוסייה שאיתה אני מרגישה שהכי יש לי מה לתרום לה, שהכי מעניין אותי לעבוד איתה? באיזה מצבים אתה רואה אתגר מקצועי אמיתי לסייע? עכשיו, להתמקדות בסוג מטופלים מסוים יש כמה יתרונות ברורים. בהיבט האישי, מטפל שככה יותר מתמקד, אז הוא עובד יותר ויותר עם סוג מטופלים שבאמת יותר מתחבר לו. כי אנחנו במקצועות כאלה שהם כלליים, כל מישהו פה מטפל מה שנקרא הוליסטי רב תחומי, יש פה כמה כאלה, אוקיי? אפילו נטורופט, אפילו רפואה סינית, אוקיי? זה מין מקצועות כאלה שיש בהם גם וגם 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 וגם, וזה מטפל גם במחלה הזאת, וגם בסימפטום הזה, וגם במצב ההוא, ובכל הגילאים, ובכל המצבים, ובכל האוכלוסיות. אנחנו מקצוע כללי, אוקיי? תשימו לב מה קורה ברפואה, למשל הקונבנציונלית, לא שאני רואה את זה כמודל, אבל יש לך לפעמים, לא רק שהרופא מתמחה, ולא רק שיש אורתופד, יש שם אורתופד של כף הרגל, כן? אז יש לזה יתרונות וחסרונות כמובן, כי אם אנחנו מאבדים את המבט ההוליסטי, זה חיסרון. אם אנחנו שומרים על המבט ההוליסטי ועל הגישה ההוליסטית, הרי שיש איזשהם יתרונות, כן, לנושא של התמקדות, של נישה. אז בהיבט האישי, אם יש לך סוג מסוים של אוכלוסייה, או מחלה, או מצבים שאתה יותר נמשך לעבוד איתם, ואתה מחליט שאתה מתמקד בזה, אתה תראה כנראה יותר ויותר אנשים מהסוג הזה, שאיתם אתה יותר מתעניין ואוהב לעבוד. בהיבט המקצועי, כמובן שכל תחום וכל סוג של אוכלוסייה וכל סוג של בעיה רפואית, יש לה את הניואנסים המיוחדים שלה. כפי ששמעתם היום על סרטן, כל מצב שניקח כאן, ניקח מחלות מפרקים כרוניות, ניקח סוכרת, ניקח הפרעות חרדה, כל דבר שאנחנו ניקח בתחום הבריאות והרפואה, יש לו את ההיבטים הייחודיים שלו מעבר לדברים העקרוניים והכלליים שנכונים לכולם, ויש לו את ההיבטים הייחודיים, יש למטופלים את המאפיינים שלהם, את סוג ההתמודדויות הספציפיות שקשורות לדבר שהם סובלים ממנו. אז אם אנחנו מתמקצעים, אנחנו מתמחים, אנחנו לומדים יותר ויותר את ההיבטים המיוחדים, המאפיינים המיוחדים, וצוברים יותר ויותר ניסיון באמת קליני עם העזרה לאותם מאפיינים ספציפיים, אוקיי? וההיבט השלישי זה ההיבט השיווקי. אנחנו מגלים שיותר ויותר, שקל יותר לשווק לקהל של נישה. כולנו, כל הקליניקות העצמאיות כאן, מכירות את ההתמודדות עם להביא את המטופלים. רובנו כאן מטפלים עצמאיים, מי שפה סטודנט, מן הסתם רוב הסטודנטים יהיו מטפלים עצמאיים. אין המון מקומות תעסוקה בתחום שלנו, ואנחנו צריכים להתמודד גם בזירה העסקית שיווקית, ולהביא את הלקוחות. וכשאנחנו
אוקיי, תשאירי, בסדר, תשאירי את זה. זה דוגמאות להתמחויות. סתם, זרקתי ככה מהראש, אפשר להביא פה עוד 20, אוקיי? כשאנחנו רואים עם כרטיס ביקור כללי כזה, כמו של הרבה מטפלים, מטפל בתזונה, צמחי מרפא, פרחי בח, ארומתרפיה, רפלקסולוגיה, שיאצו, עיסוי שוודי ופרחי בח, אמרתי? ובמה אני מטפל? בבעיות עיכול, בבעיות מטבוליות, בהשמנה, בבעיות נפשיות, בהפרעות שינה ובכאבי שלד שרירים. זאת אומרת, כשלקוח פוטנציאלי רואה כרטיס כזה, אז מה אומר? אבל לי יש לחץ דם גבוה. זה לא מטפל מה שנקרא כללי. הוא לא מומחה לבעיה שלי, אוקיי? חולה סרטן בטח, אוקיי? זה מטפל שמטפל בהפרעות עיכול, יש סרטן, אוקיי? זה לא מטפל שאני יכול לסמוך עליו. זאת אומרת, גם המטופלים הפוטנציאליים מחפשים את המטפל שמומחה ושראה הרבה אנשים במצב שלהם, אוקיי? למרות שכולנו מבינים שהתהליכים של הריפוי הם תהליכים הוליסטיים ועקרוניים ונכונים בכל מחלה כרונית, עדיין יש את כמו שאמרתי, המאפיינים הייחודיים ואת הרצון של מטופל להרגיש ביטחון שהוא הגיע לטוב ביותר. זה כמו שברופאים, כשיש לך באמת בעיה, אתה מחפש את הרופא המומחה. לא את הרופא המשפחה שיושב בקופת חולים, אתה הולך למומחה. אתה מוכן לשלם על זה גם. אתה מוכן לחפש מי זה, ללכת לרב פירר, לקבל את שם המומחה הטוב ביותר. כי זה מה שאנשים רוצים כשיש להם כבר איזושהי בעיה רצינית בריאותית להתמודד איתה. אוקיי? אז עד היום בעצם הכרנו שני מודלים תעסוקתיים בתחום שלנו. אחד זה מטפל העצמאי, זה רובנו מחזיקים קליניקה, מגיעים או לא מגיעים ללקוחות, גובים תשלום לפי החלטתנו, כמה שווה הטיפול שלנו, כמה אנחנו גובים עליו, לומדים לבד, מטפלים לבד, מתייעצים עם עצמנו, אוקיי? ויש את המטפל השכיר, כאמור אין הרבה כאלה, על כל צוות טיפולי שיושב בדוידוב, או בקופת חולים משלימה, או במכבי טבעי, יש המון מטפלים שעומדים בתור להיכנס לצוותים האלה, ויש מעט מקומות עבודה. מי שעובד במקומות האלה יכול לספר לנו שזה לא לוקסוס מאוד גדול, זה טיפולים קצרים יחסית, זה סרט נע של הרבה מטופלים, וזה שכר מאוד מאוד נמוך. אתה עובד שם בתוך, איך אומרים, סד של גם בוס על הראש וגם מסגרות זמן נוקשות. יש לזה כמובן את היתרון של עבודה בצוות, שיש לך מה שנקרא סביבך אנשי מקצוע ויש עם מי להתייעץ, ויש לך יתרון נוסף שהמטופלים מגיעים אליך, אתה לא צריך לחפש אותם. אתה רואה הרבה אנשים. אתה רואה הרבה אנשים, אתה צובר הרבה ניסיון. עכשיו, אנחנו רוצים ליצור למעשה, זה הרעיון, מודל חדש שמשלב את הטוב משני המודלים, והאפשרות לשלב את הטוב משניהם הולכת בעזרת או דרך הנושא של ההתמחות, של ההתמקדות המקצועית. זאת אומרת, במודל שלנו מטפלים עצמאים ימשיכו להיות עצמאים, ימשיכו לגבות תשלום, איך אומרים, לפי הבנתם, להיות הבוסים של עצמם, כפי שמקובל בסקטור הפרטי. עם זאת, כחלק מקבוצת התמחות, ופה אני תובעת את המושג החדש, קבוצת התמחות, יהנו משיתוף מידע, מצוות תומך, וגם מהפניית מטופלים לקליניקה אפשרית, כפי שאנחנו תכף נפרט. עכשיו, אנחנו מציעים למטפלים שבחרו באותו סוג התמחות להתאגד לקבוצת התמחות. זאת אומרת, שמול ציבור המטופלים אנחנו למעשה יוצרים סוג של רשת ארצית, שאומרת, יש פה רשת מתמחה בליווי לחולי סרטן. יש פה רשת קליניקות שמתמחה בהפרעות קשב וריכוז של ילדים. יש פה רשת ארצית שמתמחה you name it, אוקיי? זאת אומרת, ברגע שאתה פונה לציבור כרשת, כן? אתה כבר, איך אומרים, נתפס קודם כל יותר גבוה, זה ארגון, זה משהו שהוא גדול, זה משהו שיש בו, איך אומרים, את הידע הכי מתקדם, הכי עדכני, את האיסוף מידע מהרבה כיוונים, ומטפלים שהתמקצעו, אוקיי? אבל מה הגליק פה? שזה לא באמת רשת של איזה מישהו שיעסיק אותך עכשיו, שלם לכם עכשיו 30 שקל לטיפול. לא, אנחנו ממשיכים להיות מטפלים עצמאיים. מה שיוצר את הרשת זה העובדה שהחלטנו להתאגד. זה הכל, אוקיי? ואז, למעשה, בתוך הקבוצת להתמחות מתקיים מה שנקרא שיתוף המידע, שזה למעשה הדבר שמעצים את כל החברים מבחינת הידע, מבחינת הכלים המקצועיים. בנוסף לשיתוף מידע, קיימת אפשרות גם לשיווק קבוצתי. מה שכתוב פה שיתוף קבוצתי, הכוונה לשיווק קבוצתי, זה טעות בזה, שיביא לכל חברי הקבוצה
יותר מטופלים. עכשיו, אני עוד לא שמעתי בכל רב, אבל אני שומעת כבר בראש את השאלה, רגע, אבל יש בעצם סוג של תחרות. אנחנו כולנו מטפלים. כביכול פונים לאותו פלח חולים במחלה מסוימת, או סקטור אוכלוסייה מסוים, איך אנחנו הולכים לעשות את זה בעולם תחרותי? והתשובה שלנו לדבר הזה, אוקיי? תכף נגיע לתשובה. אנחנו רוצים להגיד, אוקיי, להדגיש את הלמה, את הערך. למה קבוצה מבחינה מקצועית? אז מבחינה מקצועית, קבוצת התמחות מייצרת חממת מידע עיונית וקלינית. זאת אומרת, שיתוף המידע גם מעלה את הרמה של כל אחד מאיתנו, גם נותן למטופלים של כולנו, איך אומרים, מטפל יותר מקצועי, יותר up to date. כשיוצא מחקר חדש, מאמר חדש בתחום, כל הקבוצה מקבלת עדכון על זה. כשיש שאלות שעולות בקליניקה, סוגיות טיפוליות, כמו מה אני עושה עם החולת סרטן הזאת שעכשיו לא מסוגלת לאכול כלום כי היא בקיאה הכל, ואיך אנחנו עכשיו עוזרים לה לעבור את המצב המסוכן, שאלה קלינית שמתמודדים איתה, הצוות שלנו מתמודד איתה ביומיום, כן? אוקיי? אז לא צריך להתגלח על זה כאן עם כל נושא. אפשר ללמוד מהניסיון של אחרים, אוקיי? ויש עם מי לחשוב ולהתייעץ לגבי בעיות ופתרונן. זה בהיבט המקצועי. בהיבט השיווקי, צריך להבין ששיווק זה מקצוע. אילנה, כמה שנים לומדים שיווק במנהל עסקים? 3 שנים? אוקיי? זה מקצוע. רובנו לא אנשי שיווק. רובנו גם לא כל כך אוהבים להתעסק בשיווק. אנחנו עושים את זה כי אין לנו ברירה, כי אנחנו חייבים להתפרנס. אבל אני חושבת שתיקחו 99% מהמטפלים, מה אתה מעדיף לשווק או לשבת ושמישהו ידאג לך שמטופלים יגיעו, ואתה רק תטפל, מה אתם מעדיפים? רק לטפל, נכון? זהו. עכשיו, כקבוצה, צריך להבין שאם אני כאדם פרטי, כמטפל פרטית, לא אוהבת לשווק ורוצה לטפל, ונגיד שאני מטפלת טובה ויש הרבה מטופלים שיכולתי לעזור, אבל צריכים איכשהו לדעת עליי ולהגיע. אם אני צריכה היום כבן אדם פרטי לזכור שירותים מקצועיים של שיווק, זה הון תועפות. אני לא יכולה להרשות לעצמי את זה. אבל אם אנחנו מתארגנים כקבוצה וסוחרים כאן את אותם שירותים מקצועיים שקשורים לקידום אתרים מקצועי, שקשורים לחשיפת נישה, מה שנקרא, חשיפה ממוקדת לקהלים הנכונים, אם זה במדיה, אם זה בתקשורת, אם זה באינטרנט, אם זה דרך כל מיני מדיות שיווקיות, אנחנו יכולים כקבוצה להתחלק בעלויות, שזה אומר שכולנו נהנים בעצם משירותי שיווק אפקטיביים ומקצועיים בעלות מינימלית, אוקיי? ואז כקבוצה, שאמרנו שמבחינת הציבור אנחנו סוג של רשת מתמחה, כן, אנחנו יכולים גם לפנות לגופים וארגונים לשיתופי פעולה שיווקיים. לדוגמה, מה שאילן הציגה קודם עם מיקוליביה, עם החברה של יצרן פטריות המרפא. מיקוליביה מקבלים הפניות של מטופלים שרוצים לקבל טיפול בפטריות, לקבל איזשהו, שמישהו יקח להם איזה פורמולה פטריות שתעזור להם. מיקוליביה זה יצרן, אוקיי? אנחנו מטפלים, אוקיי? יש כאן סינרגיה, זאת אומרת, במיקוליביה זה טוב שיהיה מטפלים, איזשהו קבוצת מטפלים שתוכל לקלוט את המטופלים האלה ולהמליץ ולעשות את הרקיחה של הפטריות. למיקוליביה יש רווח מזה שאנשים ירכשו את הפטריות. והמטופל, איך אומרים, קיבל בן אדם מקצועי שמומחה בתחום שהוא מחפש לו פתרון, אוקיי? ואז בעצם, דרך שיתופי פעולה שיווקיים, אפשר להביא לכל הקבוצה יותר מטופלים. עכשיו, מבחינת עקרונות ההתנהלות, אז קודם כל יש עניין של אתיקה, אוקיי? חייבת להיות סודיות על כל מקרה, כי זה בעצם יוצא שאם יש בתוך רשת 20 קליניקות, אז כל מקרה של כל קליניקה למעשה פתוח לכל 20 הקליניקות. זה אומר שחייבת לחול סודיות שיתופית, מה שנקרא. אוקיי? חייב להתקיים פרגון הדדי בין חברי הקבוצה, וכל חבר תורם כמיטב יכולתו, באותה מידה שהוא גם נתרם. זה קצת כמו קיבוץ, אבל בצורה חיובית. כשהקימו את הקיבוצים אמרו כל אחד תורם כפי יכולתו ומקבל כפי צרכיו. ראינו בקיבוצים שזה גם לפעמים יוצר בעיות, כשזה לא באמת קורה. אבל אם אנחנו מדברים כאן באמת על איזושהי בחירה של אנשים להשתייך לקבוצה מרצונם החופשי, לא כולם פה יהיו חברים בקבוצת התמחות, זה לא מתאים לכולם. זה מתאים לאותם אנשים שהרעיון עכשיו מדליק אותם ואומרים, אני רוצה. ואז האנשים האלה ירצו שהדבר הזה יהיה אכן מפרה, ולכן הם ירצו גם להשקיע בזה, לא רק לקבל מזה, אוקיי? והחלטות על אופני פעולה של קבוצה, במיוחד החלטות שדורשות השקעה כספית כמו שיווק משותף, יעשו באופן דמוקרטי. זאת אומרת, הקבוצה תוכל לשבת ולעשות החלטות. אנחנו משקיעים עכשיו תקציב של X שמתחלק שווה בין כולנו על מנת לקדם פעולה Y לטובת כולנו. אוקיי? נושא התחרות. אני עונה על השאלה שאמרתי קודם. מה נעשה עם התחרות? קודם כל, הפניות מטופלים תעשינה על בסיס התמחותי ועל בסיס אזורי. זאת אומרת,
שאם יש מטופל חולה סרטן באשדוד, ויש מטפלת באשדוד, היא זאת שתקבל את ההפניה. לא כי היא יותר טובה או פחות טובה מהמטפל בירושלים, אלא כי היא קרובה למטופל. זה גם הגיוני, אנחנו רוצים להקל על אנשים, אוקיי? יכול להיות שיש באותה קבוצה של ליווי סרטן, אחד שמתמחה בילדים חולי סרטן, ואחד שמתמחה בסרטן של נשים. אז אם יש שם אישה חולת סרטן, שאני תופנה למטפל הזה, ומישהו שהוא ילד חולה יופנה למטפלת ההיא. זאת אומרת, ההפניה היא על בסיס התמחותי ואזורי, אוקיי? כל מטפל בקבוצה יקבל סיוע עסקי, אפשר להגיד, להציג את הייחוד שלו. זאת אומרת, כן, לכתוב בעצם מה הייחוד שייך לקבוצה, אבל כל אחד הוא שונה כאן, כל אחד יש לו משהו הייחודי שלו לתת, אוקיי? ואז איך להציג את זה, איך לכתוב את זה, מי אני, זה כאילו כרטיס הביקור שלי, אבל מעבר לכרטיס, זה כרטיס ביקור מהותי, של מה זה הדבר שאני כמטפל בחרתי לתת לציבור, אוקיי? אז דרך משהו כתוב, דרך סרטון וידאו, כל אחד יוכל, איך אומרים, למצוא את המקום של הביטוי העצמי שלו. אנחנו מאמינים שכפי שלכל אסיר יש את המכסה שלו, כך לכל מטופל יש את המטפל שלו. יש מספיק אנשים שזקוקים לעזרה טיפולית. זאת אומרת שאנחנו לא באמת פה עם איזה עוגה של 100 מטופלים שצריכה להתחלק בין כולם, אלא יש כל כך הרבה אנשים נוספים שהם מטופלים פוטנציאליים, ואם אנחנו נדע לגשת נכון לציבור, שוב, באופן מקצועי ושיווקי נכון, להציג את הדברים בצורה נכונה, עוגת הלקוחות במחאות תגדל לכולנו, אוקיי? אותו מטופל פוטנציאלי שהיום הוא לא לקוח של רפואה טבעית, הוא לקוח של קופת חולים, יכול להפוך להיות גם לקוח של רפואה טבעית, אם אנחנו נדע להגיע אליו בצורה משותפת, אוקיי? עכשיו, הרעיון שלנו שכל מטפל שמעוניין יתמקצע בסוג המטופלים שהוא חפץ ויחבור לקבוצת התמחות באותו תחום, אוקיי? הקבוצה תיצור ותאגור מידע. מה שחשוב עוד בעבודה הקבוצתית שהמידע נשמר. זה לא היה לי רעיון והשתמשתי בו ואחר כך שכחתי אותו ומישהו אחר בכלל לא יודע עליו. לא, הכל מתועד, הכל נשמר, כל דיון שנעשה, כל שאלה ותשובה שעוברת נשארת. אנחנו יוצרים את הפלטפורמות של שמירת המידע, שזה מאוד מאוד חשוב, ולא רק השמירה, גם ההנגשה שלו. זה שאחר כך אני יכולה לגשת בדרך מנוע חיפוש למצוא את הנושא שאני מתעניינת בו ולמצוא מה כבר דיברו עליו לפניי, זה מאוד מאוד פרקטי, אוקיי? ואנחנו רוצים בעצם כמועדון לתת את חוץ מלהביא את הרעיון כרעיון, כן? אנחנו כמועדון מטפלים, אילנה ואני, בעצם לפעול במקום שלה לחבר את האנשים, זאת אומרת להיות הגורם שלמעשה כאילו יתווך בין המטפלים השונים, ליצור קבוצה מתמחה. אנחנו נארגן את השיווק הקבוצתי, אנחנו נקים את הפלטפורמות של המידע, כל הנושא הזה של שמירת המידע, ונפנה לציבור ולתקשורת עם התכנים הרלוונטיים. אז מי שמתחבר לקבוצת התמחות למעשה, מה הוא זכאי לקבל? מה אנחנו, איך אומרים, במיידי אנחנו מתחילים עם קבוצה של ליווי סרטן, זו קבוצה שכבר, איך אומרים, אד הוק, אפשר כבר לרוץ איתה, כן? מקבל עדכונים על מחקרים מאמרים חדשים. יש לנו את האנשים שאנחנו מכירים שהם, זה מה שהם אוהבים לעשות, זה חפרפרות שכל היום מתעדכנות באינטרנט, בפאבמד, מה יצא, מה חדש. אנחנו, איך אומרים, נדאג שהמידע יגיע, עדכני. השתתפות בפורום מקצועי סגור, זאת אומרת, כל קבוצת התמחות תיצור לה קבוצה סגורה, זה יכול להיות או בגוגל, או בוואלה קבוצות, או בפייסבוק, לא משנה, איזושהי קבוצה סגורה שמתכתבת והתכתובות רצות בין חברי הקבוצה ולא יכולים להיכנס מבחוץ אנשים, זה רק סגור לחברי הקבוצה, שם יש את ההתייעצויות, את השיתופים, קרה לי בקליניקה היום ככה וככה, הנה תשמעו מה קרה, ויש לי שאלה, מטופלת אמרה ככה, מה כדאי לענות לה, ויש לי פה בעיה כזאת, איך אני מתמודד. זה משהו שרץ ב-ongoing, הקבוצה, אוקיי? אבל יש לכל קבוצה כזאת גם מנחה, והמנחה הוא מטפל ותיק, ומנוסה מאוד בתחום ההתמחות, והוא כן גם נכנס בעצמו לפורום ככה once in a while, אולי לא ברמה של 5 פעמים ביום, אבל נכנס כמה פעמים בשבוע, מציץ בפורום של הקבוצה, ואם יש איזשהו נושא שהוא יכול לתרום, איך אומרים, מניסיונו, אז הוא יתרום בו, ופעם בחודש הנחיה קלינית. זאת אומרת, הנחיה קלינית, הנחיה קלינית זה אומר שבאמת מביאים קייסים לדיון, כאשר ההנחיה הקלינית, היום בהנחיה הקלינית הכללית שאנחנו מקיימים ברמת גן, אז אנשים באמת באים פרונטליים, כן, באים עם המקרים,
מעלים לדיון, מתייעצים, אבל בהחלט לנוחות קבוצות של חבריהם פזורים בדרום, בצפון ובמזרח ובמערב, שיש פיזור גיאוגרפי. אנחנו כן עכשיו בודקים את הפלטפורמות האינטרנטיות שמאפשרות מהבית להתחבר לדיון קבוצתי ושכולם יראו וישמעו את כולם. יש לזה פתרונות טכניים ואנחנו בדיוק עכשיו עובדים עליהם, אוקיי? יהיו וובינרים מקצועיים סגורים, זאת אומרת, יש וובינרים מסוימים שיוכוונו לקבוצת התמחות ולא יהיו פתוחים לכלל חברי המועדון, יהיו וובינרים ברמה מקצועית יותר מתקדמת, לאנשים שכבר עובדים עם אותו תחום, אוקיי? קטלוג מוצרי נישה, זאת אומרת, אם היום עד עכשיו היה לנו טבע קלאב, שזה קטלוג כללי של כל המוצרים לכל הפתרונות וכל הבעיות, יהיו מה שנקרא קטלוגים יותר ייחודיים, למשל, רק בתחום הסרטן, אני כבר יכולה להגיד לכם, יש אולי 10 מוצרים שהם מוצרים מאוד מאוד ספציפיים לסרטן, כמו פקטין אדרי מעובד, כמו אבמר, כל מיני מוצרים שמי שלא מטפל בחולי הסרטן אפילו לא שומע עליהם. וגם לא מעניינים את כלל המטפלים. הם כן מאוד מעניינים את הקהל שמתמחה בחולים האלה. ואז אנחנו נרצה גם להנגיש את המוצרים כמו בטבע קלאב, במחירים מוזלים, עם עמלות למטפל, בדיוק כפי שאנחנו עושים במוצרים הכלליים, אוקיי? וכל מה שקשור להשתלמויות או תוכן, שתכף אני אפתח אותם, השתלמויות תוכן זה דבר שיש לו עלות נוספת, כי יש מרצה שמגיע ויש שכר הוראה, אבל תמיד לקבוצת ההתמחות, כשזה מדובר על נושא מתחום התמחותה, תמיד יהיה, איך אומרים, כניסה במחיר יחסית סמלי, לעומת שאר אנשים שירצו להשתלם וישלמו מחיר רגיל, אוקיי? עכשיו, אנחנו ישבנו ותמחרנו למעשה סוג כזה של השתתפות בקבוצה. צריך להיות 80 שקלים לחודש, על מנת להחזיק ותפעל פה את המערכת. יש פה מנחה קבוצה, יש כאן מנוי בכל מיני פלטפורמות אינטרנטיות שעולות כסף וכו'. אבל, כאמור, כמו שאילנה הסבירה לכם בבוקר, טבע קלאב, כן, מרכז ההזמנות הוא דבר שבעצם מממן הרבה מהפעילויות. כל מיני פעילויות שאתם כאילו מקבלים בחינם במועדון, למעשה זה מקור המימון, מרכז ההזמנות, ולכן מי שהבין את הנקודה הזאת ומרכז את ההזמנות שלו בטבע קלאב, הוא עושה לעצמו הזמנות, שולח מרשמים למטופלים של מוצרים, כן, במקום ללכת לבית הטבע, כן? אז ברגע שאתה חבר טבע קלאב, יש לך היקף הזמנות של 650 שקל ברבעון, שזה בעצם 3 חודשים, זה כמה? 215 שקל לחודש של אתה והמטופלים שלך, כן? והמשפחה שלך, כן? לא בשמיים. למעשה, מי שנותן בעצם את המקור מימון הזה, אין לי שום בעיה שבמקום לשלם 80 שקל לקבוצה, לשלם 36 שקלים, כי דרך הרווחיות של טבע קלאב זה מממן לנו את הפעילות בעצם, אוקיי? וחבר טבע קלאב זהב, שזה פשוט אלה שעובדים בהיקפים גדולים במיוחד, 1,850 שקל ברבעון, לא ישלמו על הפרויקט הזה של הקבוצות, משום שהם בעצם כבר, פעילותם מממנת כבר את החלק שלהם היחסי. עכשיו, לאחר התגבשות קבוצה, החברים יוכלו לעבור לשלב השיתוף השיווקי, כאשר לא חייבים לעבור משלב שיתוף מידע לשלב שיתוף שיווק, זה לא הכרחי, אבל זה מומלץ כן לבדוק את האפשרות הזאת, ואז קבוצה שהיא כבר בשלה, זאת אומרת, החברים מכירים אחד בשני, כבר יש על בסיס קבוע דיון קליני, התייעצויות, קבוצה שזורמת טוב מה שנקרא ביחד עם המנחה שלה, יכולה לעבור לשלב שבו, איך אומרים, מתכנסים ומקבלים מאנשים שמומחים בשיווק כן את האופציות, מה כדאי לעשות, הנה זאת אפשרות שהיא עולה ככה, וזאת אפשרות שעולה ככה, וזה מהניסיון נותן תוצאות כאלה וכאלה, והקבוצה במשותף תבחר על איזה ערוצי שיווק היא הולכת, ומחלקת את העלויות בין החברים, כאשר המפתח הוא מפתח של יחס עלות תועלת. מה אני משקיע? מה אני צפוי לקבל? אנחנו מבחינתנו כמועדון, כהרגלנו נדאג לאסוף לכם את ההצעות הטובות ביותר. זאת אומרת, את נותני השירות הטובים ביותר, שנותנים את ההצעות המשתלמות ביותר, על מנת שוב מלכתחילה להוזיל עלויות ולקבל שירות טוב. אנחנו גם נפקח על זה וגם נאסוף את הפידבקים. זאת אומרת, אנחנו נדאג שמי שבעצם נחשף אליכם, זה באמת הטובים ביותר, שקיבלנו עליהם גם המלצות וגם, איך אומרים, הוכיחו את עצמם בשטח. וכמובן שהוצאות יתחלקו בצורה שוויונית. כל מטפל בנוסף לחלוקה הכלכלית בנטל יתרום גם במה שהוא יכול, במה שהוא יודע. יש מי שיודע לכתוב מאמר, יש מי שיודע, איך אומרים, להצטלם יפה בווידאו, יש מי שיודע לעשות הסברה, ואז בעצם הקבוצה תוכל למצוא את חשיפתה בכל מיני אפיקים
גם עם התרומה המעשית של כל אחד ואחד מחברי הקבוצה. אז אם אתה רואה את עצמך מתמקצע בליווי לחולי סרטן, מי שכן הכנס היום גרם לו ככה לרצות ככה לקחת דווקא את התחום הזה, אז אפשר כבר היום להירשם לקבוצה הזאת. בדוכן של המועדון ליד הקפה יש רישום לקבוצת ליווי חולי סרטן. ראשי קבוצה זה מטפלים מנוסים. אני כבר יכולה להגיד לכם שגם פניתי לאיילה המקסימה שעמדה פה קודם, גם לדניאל המטפל ברפואה סינית שהיה כאן בבוקר. פשוט יש לנו מטפלים סינים, יש מטפלים נטורופטים, אנשים צריכים על פי מקצועם גם שיהיה להם את ההנחיה גם בשפה שלהם, מה שנקרא, בסוג הטיפול שהם עושים. ויש מרצים נוספים שהם מתאימים לתפקיד הזה, ואז בעצם מי שנרשם לקבוצה הזאת כבר יקבל, איך אומרים, בקרוב מאוד לוח זמנים של מפגשים, של פעילויות, ואת הלינק, את הקישור לקבוצה הסגורה של האינטרנטית, אוקיי? זה כבר אפשר לצאת לדרך. אלה דוגמאות להשתלמויות שמחכות לקבוצה של הליווי סרטן, כן? השתלמויות תקופתיות. השתלמויות זה בדרך כלל חצי יום, זה יכול להיות 4 שעות, 5 שעות, אוקיי? אלה דוגמאות. אנחנו רוצים להכניס פה גם כל מיני פרוטוקולים תזונתיים מיוחדים, כל מיני שיטות מיוחדות בתזונה שספציפיות לחולי סרטן, זה ייכנס גם כן, פשוט יש לנו הרבה נושאים ולאט לאט אנחנו נשתדל לחסות וללכת ולהתמקצע עוד ועוד. ההשתלמות הראשונה, שילוב פטריות מרפא לחולי סרטן עם שרון צור, שרון מיד אחרי הפסקה יעלה כאן, תוכלו לשמוע כהרצאה קצרה על הנושא הזה. מי שנכנס ומתקדם עם הקבוצה הזאת יקבל השתלמות של 4-5 שעות רק בנושא הזה של פטריות לטיפול בחולי סרטן, אוקיי? ותביני בבקשה, כדי לראות את מדרג המחירים של השתלמות, רק כדי לסבר את העין, כן, בנושא התמחור, אז אלה הנושאים שיהיו בהשתלמות הזאת, איך פטריות פועלות על גידולים, איך משלבים פטריות עם טיפולים כימותרפיים, ביולוגיים והקרנות, הקלה על תופעות לוואי, ואיך בונים פרוטוקול מיקולוגי, מיקולוגיה זה תורת הפטריות, לחולי סרטן. יש כאן את פרטי ההשתלמות, יש לה כבר תאריך, זה כבר אוטוטו, זה עוד 1.5 שבוע, יום ראשון עוד 1.5 שבוע, שעות הבוקר במיקוליביה. מחר יש הרצאת מבוא. ב-5 במיקוליביה, צומת רובין. הנה העלות חברים, השתלמות כזאת מחירה 180 ש"ח, 95 שקלים לחברי טבע קלאב, ו55 שקלים לחברי קבוצת הסרטן, זאת אומרת אנחנו כבר הולכים פה לעלויות שהן מינימליות, אוקיי? ומי שמשתתף בקורס מיקולוגיה במיקוליביה, ההשערה הזאת היא לא תשלום, הקורס הזה זה קורס שיש לכם פה בדוכן של מיקוליביה, את הפרטים עליו, זה קורס ש... מה זה? השתלמויות הן בדרך כלל אחת, כי יש עוד הרבה השתלמויות אחרות שמחכות. אם אנחנו נחזור על השתלמויות לא נספיק להגיע לנושאים חדשים, אז נשתדל להגיע מי שזה מעניין אותו. קורס המיקולוגיה הוא קורס שמתחיל ב5 לפברואר, קורס של 6 ימים או שנקרא, של 6 מפגשים שבועיים. הוא למעשה מכשיר, זה לא קשור לקבוצת ההתמחות של סרטן, זה סוג של התמחות בפטריות, אוקיי? שיכולה לשמש להרבה בעיות שפטריות מטפלות בהן. פטריות מאוד טובות לסרטן, אבל טובות מאוד גם למחלות אוטואימוניות, וטובות מאוד גם לקולסטרול. יש עוד תחומים שפטריות עובדות בהם, וכפי שהבטחנו לכם, מי שכן ילך לקורס המלא, שהצלחנו להוזיל לכם את המחיר מ-1,500 שקל ל-1,000 שקלים לחברי המועדון, ושכן ניקח את ההתמחות הזאת, כן יופנו אליו מטופלים מחברת מיקוליביה. זאת אומרת, מיקוליביה תנתב ישר את המטופלים לאותה קבוצת מטפלים שבוגרת, ושוב על בסיס אזורי, על בסיס איפה אתה ממוקם, אוקיי? וכמובן שמי שעושה קורס מלא יוכל לבוא לקבל השתלמויות נוספות לפטריות ללא תשלום נוסף, זה גם בונוס, אוקיי? אז נתן לכם פה איך אומרים את הרעיון.